לפני שהייתי יושב ראש קואליציה, זה היה לפני 10 שנים בערך, או 9 שנים, שמשרד האוצר הבטיח לי שבמקום שאנחנו נעשה חוק שאומר שככל שאתה נוסע לאט אתה תשלם פחות אגרה, כי זה כביש מיוחד שנוסעים בו לאט, צערי הרב. משרד האוצר אמר לי תוך חצי שנה, שנה, נחייב את הזכיינים, נגיע איתם להסדר שהם יעשו 3 מסלולים. אנחנו נמצאים אחרי 7-8 שנים. כן. ועדיין זה לא קיים. בינתיים אנשים נכנסים לכביש 6 בהרבה קטעים, נוסעים יותר לאט מכבישים פשוטים. כן, היום לקח לי 3 שעות להגיע. זה דבר שצריך לטפל בו. כן. אבל מתי לדעתכם כל כביש 6 יהיה 3 מסלולים? אנחנו כבר... הזכיין הנוכחי בהובלת משרד האוצר ותחבורה באמצעות חוצי ישראל יצאנו לפרויקט הרחבת כל קטע מרכזי מעירון לקסם להשלמה לארבע נתיבים. הקבלנים למעשה נבחרו ומתחילים בעבודות קידום זמינות ועבודה בפועל. עוד מעט לצערנו כולנו נרגיש את זה, אבל זה בסופו של דבר לטובת רווחת הנוסע בהמשך. וקטע 18 משני נתיבים שקיימים היום יורחבו מיד, אני מדבר על אותו פרויקט, על אותו מתווה, לשלושה נתיבים לכיוון. וכנ"ל, כמובן, זה אותו מכרז, וקבלנים מתחילים לעבוד בימים הקרובים. הקטע המדובר שלנו, הקטעים 8-9, ייפתחו ישר לשלושה נתיבים. הרחבות עתידיות, דאגנו, נלחמנו קשה, אבל דאגנו לכך שכל הקטע, 8-9, שני הקטעים יהיו מוארים.